מה נשמע אנשים? כאן זיו, The Next Level. והם אנחנו בחלק השני והסופי של הסדרה, היזמים שעומדים מאחורי האפליקציות והאתרים שכולנו משתמשים בהם. אז למי שלא מכיר, אז קודם כל, אחרי החלק הזה לכו לצפות בחלק הראשון. ובסדרה הזאת אנחנו בעצם כל חלק עוברים על שלושה יזמים, שכמו שאתם מבינים, המציאו את אחת מהאפליקציות או אתרים שכולנו משתמשים בהם. אז יאללה, בוא נתחיל מהראשון שלנו. ונתחיל מהיזם הראשון שנקרא ג'וואד קרים. הוא המציא את אתר שיתוף הסרטונים שכולם מכירים שנקרא יוטיוב. אז יאללה, בוא נתחיל ללמוד עליו. ג'וואד קרים נולד ב-1979 בגרמניה, וב-1992 משפחתו עברה למינסוטה שבארצות הברית, מכיוון שהם חוו שנאת זרים בגרמניה. ובארצות הברית הוא סיים את לימודי מדעי המחשב באוניברסיטה, ובמקביל עבד בפייפל שהיא חברת תשלום מקוונת. וב-2005 ייסד את פלטפורמת שיתוף הסרטונים יוטיוב, שהוא עשה את זה ביחד עם עוד שני שותפים שעבדו איתו בפייפל, והם עשו את זה בגלל שהם התקשו למצוא ולשתף סרטונים באינטרנט. האתר שבנו הצליח מאוד, וזה קרה בעיקר בגלל השקעות משמעותיות, מה שהפך את ההצלחה למהירה יותר. בנוסף, ב-23 באפריל 2005 עלה הסרטון הראשון ביוטיוב, שבו הוא מדבר במשך 19 שניות בגן החיות בסן דיאגו. וחברים, אם הגעתם לסרטון עד עכשיו, אז אני מניח שהייתם, אז אם עוד איזו אם תוכלו לפרגן מלייק, וכמובן אם אתם עדיין לא רשום לערוץ, עד שיכול להירשם לערוץ, ללחוץ לפמון כדי לקבל את כל סרטון מה שעלה. ויאללה, בואו נמשיך בסרטון. זמן קצר לאחר מכן משך אליו האתר כ-30,000 מבקרים ביום, כשהוא עדיין בגרסת בטא, ובדצמבר הוא הושק רשמית, כאשר הסכים קרים לא להיות עובד ופשוט להיות יועץ בלתי פורמלי, כי הוא רצה להתמקד בלימודיו. בינואר 2016 מספר הצפיות גדל ליותר מ-25 מיליון, ויותר מ-20,000 סרטונים חדשים הועלו על בסיס יומי. ועד קיץ 2006 הועלו ביוטיוב יותר מ-100 מיליון סרטונים ביום, ומספר הסרטונים שהועלו לאתר לא הראה סימני האטה. ובעקבות ההצלחה שלה רכשה אותה חברת גוגל תמורת 1.65 מיליארד דולר, לאחר שלא הצליחה עם אתר שירות וידאו משלה. והנה הגענו לבן אדם השני שנקרא פר אומידר, והוא המציא את אתר הקניות המפורסם שנקרא eBay. אז יאללה, בוא נתחיל ללמוד עליו. פר אומידר נולד ב-1967 בצרפת למשפחה ממוצא איראני. הוא בילדותו התעניין במחשבים והיה חומק בקביעות משיעורי חינוך גופני כדי לשרק עם המחשבים האישיים של בית ספר התיכון שלו. ובמקום להעניש אותו על כך שעזב את הכיתה, מנהל בית ספר היה סוחר אותו לכתוב תוכנית להדפסת כרטיסי קטלוג לספריית בית הספר, ובנוסף הוא שילם לו $6 לשעה. היזמות שלו הוכיחה את עצמה, כאשר בזמן שעבד על תואר ראשון במדעי המחשב הוא כתב תוכנית עבור תוכנת המקינטוש של אפל. הוא מאוחר יותר עבד בחברת הבת של אפל ועזר להקים חברת תוכנה ב-1991 שנמכרה על ידי מייקרוסופט. בשנת 1994 לקח עבודה כמהדס כישראל מפתחים אצל חברת פלטפורמה תקשורת סולולרית, והרוויח גם קצת כסף בצד כמעצב דפי אינטרנט עצמאי. בנוסף, באותו הזמן הוא פגש את בת זוגתו לעתיד, פמלה וסלי, שהייתה אספנית נלהבת של מכשירי פז, והתלוננה שהיא מתקשה לסחור ולאסוף מכשירי ממתקים של פז. לכן אומידר, שהיה לאות לעזור לה, יצר אתר של שירות מחירות פומביות, והוא שם אותו בדף האינטרנט שלו וקרא לו אקיט יון וב, כאשר המוצר הראשון שנמכר דרך האתר היה לייזר שבור. מעניין למה. ולתדמתו, האתר משך כל כך הרבה קונים ומוכרים, עד שבמהרה הוא עזב את העבודה שלו והקים אתר נפרד המוקדש רק למחירות פומביות, שאותו קינה eBay, שהצליח מאוד כאשר הם מרוויחים כסף מהעמלה הקטנה שהם לוקחים על כל מוצר שאנשים מוכרים. ובאותו הזמן האתר התרחב במהירות למגוון עצום של פרטים ככל שניתן, כמו רהיטים, אלקטרוניקה, מכשירי חשמל הבית, מכוניות וכלי רכב אחרים. ובנוסף היה ניתן לדרג את המוצרים כדי לשמור על כנות ואמינות. בשנת 1996 האתר הגיע ל-250,000 מכירות פומביות, וב-1997 הוא הגיע לכמעט 80,000 מכירות פומביות ביום. ובשנת 1998 הוא שינה את שם האתר ל-eBay, השם שכולנו מכירים בו היום, ומשם הוא
הרחיב את שירותי החברה לעוד מדינות כמו אוסטרליה, קנדה, גרמניה, יפן ובריטניה. ובאותה תקופה היו באיבי בקושי 30 עובדים, 500,000 משתמשים והכנסות בארצות הברית של 47 מיליון דולר. אך עד סוף 1999 איבי התהדרה בכמעט 8 מיליון משתמשים רשומים שסחרו בממוצע של 33 מיליון פרטים בשנה. ובשנות ה-2000 איבי התהדרה ביותר מ-2 מיליון חברים והניבה הכנסות של 750 מיליון דולר. אז חברים, הנה הגענו לסוף הסרטון. כמו שראיתם, עשיתי רק על שני יזמים ולא על שלושה, וזה בגלל שהיזם השלישי זה לוקח הרבה זמן ולא רציתי שהסרטון הזה יהיה ארוך מדי. אז אני עומד לעשות משהו שאני לא עושה. בעצם זה השבוע שאני מלא רק סרטון אחד, ואני הולך השבוע לעלות עוד סרטון שיעלה ביום חמישי, אז תחכו, וזה יהיה על היזם האחרון ועל סוף הסדרה. אז זהו, פה אנחנו נסיים את הסרטון. אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם אהבתם מה שכולי לתת לייק, זה מנו יעזור, וכמובן אם אתם עדיין לא רשום לערוץ אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל תראה על כל סרטון חדש עלה. ואני מאוד אשמח אם תוכלו לעקוב אחרי בטיקטוק ובאינסטגרם שלי ולהירשם לערוץ הלמידה שלי. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.